יושבים כאן. בואי נשב ביחד. יש לי סיכוי להינצל, אני יודעת. אני אוכל להתעורר, להתפקע, אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אשתי. שרה מאוד יפה ילדה יקרה שלי. בואי תטפלו בחדשים טובים, אני מבטיחה. שלום, אני דוקטור כץ. שלום, אני דניאלה. את מבינה הכתבות האלה? בטח. מיכל, תשבי פה. מיכל, אני פה. היי דוקטור. תראי, למיכל יש פיגור כאן מאוד מהזרה. היא בבית ספר רגיל, היא מתפקדת מנדר, אבל ביומיים האחרונים חלה החמרה חמורה במצב. היא כמעט ולא אוכלת, ישנה מעט מאוד בלילה, היא מתעוררת המון פעמים בוכה. היא לא מוכנה לחזור יותר לבית ספר. יש לי תחושה שזה קשור לתלמידים בבית ספר, שהם מציקים לה בזמן האחרון. היא אומרת שלא קרה כלום, אבל שמענו כמה ילדים בבית ספר שדיברו וסיפרו שממש פגעו בה. את יודעת, אני תמיד עם היד הדוח. אז את אומרת שהיא בבית ספר רגיל, אבל בכיתה טיפולית, נכון? כן. טוב, תקשיבי, זה לצערי בעיה מאוד שכיחה בבית ספר. תני לי לבדוק. מיכלי, תראי פה. הרופאה, תעזור לנו. שלום, שמעתי אותך מקודם, ואת פשוט שרה מקסים. נו, יש לך כבר עתיד. תראי, יש לי פצע. זה כלום, זה פצע קטן. פצע, יש דם בפצע. הנה, תראי, אני אשים לפצע פלסטר, ולא יורד את הדם. בבקשה. אין דם בפצע. אין דם. תודה. זה כלום, זה רק פלסטר. על השיר. רק אמרתי את האמת. פשוט שרה מקסים. איפה קיבלת את הפצע, מיכל? אתמול שיחקתי ונפלתי והחלקתי ככה, בום. ואת אוהבת את הבית ספר שלך? כן. ואת התלמידים בבית ספר, הילדים? את אוהבת את החברים בבית ספר? כן. את כולם את אוהבת? מיכל? מיכלי, תעני לי, תעזור לך. לא רוצה. את רוצה שנשיר שיר? רוצה. אבל הם לא רוצו לשמוע את השיר. מי, הילדים בבית ספר? רק רציתי להראות להם את השיר והם קראו לי מפגרת ומוזרה. ואני לא מפגרת. את זוכרת מי הם ילדים, מיכל? הם לא אשמים. הם לא אשמים. הם לא אוהבים מוזרים. הם לא בסדר הילדים שצחקו עלייך, הם המוזרים. הם מוזרים? מקנים? כן, מקנים, שאת שרה יותר יפה מהם. הם מוזרים, מקנים ומפגרים. נכון. דניאלה? אני מיכל. נכון? אני עדיין פיגור שכלי קל. אבל את הנזק שלי הגדול קיבלתי מהסביבה. החברה שלא ידעה לקבל אותי. ילדים נרתעים ממני. זה לא שאני חולה. זה לא מדבק. אני נולדתי עם זה, אני חיה עם זה, ואני גם אמות עם זה. וסביר להניח שזה יקרה יותר מוקדם מכן. אז אולי במקום לצחוק עליי ולרדת עליי, פשוט תקבלו אותי כמו שאני. כן, מפגרת, מיוחדת. אבל עם לב טוב, שאוהב רק לתת ולחבק. לב רחב. פשוט ילדה מדהימה, נשמה. אתם לא חייבים להיות חברים שלה. אבל חיה ותן לחיות. תהיו בני אדם ותכבדו גם את השונה מכם. אומרים שהילדים האלו מלאכים, ואני מאמינה בזה. טוב, מיכל היקרה והמקסימה. אני חושבת שתישארי בבית בלי לחץ של זמן. צריך לדבר על זה בהמשך. בינתיים,
ניפגש בשבוע הבא.